אהלן, קוראים לי דימה. אני השתתפתי בקורס הול סלינג, מחזור הראשון של גל וליאור כמובן. אני מגיע לתחום אחרי שכבר יש לי כמה עסקים, אני מתעסק במשהו שהוא קשור לצילום, יש לי עוד תחום של יבוא שאנחנו מתעסקים בו. הייתי כבר כמה חודשים בתחום ההשקעות, הייתי מתעסק בהשקעות בארצות הברית, וככה גם באמת הגעתי לגל, הייתי מדבר קצת עם גל מלפני, שמעתי קצת על מה שהוא עושה. הוא הגיב לי לכל מיני פוסטים, ואז באמת הגעתי לקורס עצמו. הייתי רוצה להמליץ על הקורס, כי באמת אתה יכול כבר לראות תכלס מה אתה עושה ואיך זה עובד בפועל. זאת אומרת, אם אני משווה את זה להרבה קורסים אחרים שחקרתי וביררתי עם קורסים של מנטורים בחול, הכל קורה בלייב, זאת אומרת, אתה לא מקבל קורס מוקלט, ואז אתה צופה בו ו... ועלה בבאלה, מתייעץ עם המנטור שלך פעם ו... אלא באמת כל יום חמישי היה לנו שיעור, כל יום חמישי היה שיעורי בית, ובמהלך כל השבוע אתה גם יכול להתייעץ עם גל תמיד. גם אם יש לך כל איזה בעיה, אפילו דברים קטנים שלא עברנו להם בקורס, שזה... אם מי שמכיר קצת את התחום יודע שצצות פה בעיות על ימין ולשמאל, אז גל היה תמיד זמין, גם ניאור, וגם הקורס תמיד זמין ומוקלט. כבר במהלך הקורס הצלחנו לסגור 5 עסקאות.